אין נבדל. הכדור הזה מגיע לאברג'יל, בן מוחה מנסה לסגור אותו, עדיין אברג'יל נשאר עם הכדור, יש שריקה ויש כדור עונשין מ-11 מטרים, המהיר ביותר שנשרק העונה בליגת העל. הנה הניב אברג'יל, אסי בן מוחה ניגש אל הכדור. יש מגע, ברך לברך, יש שם איזשהו מגע, למרות שאברג'יל, אנחנו יודעים שהוא יודע, לעשות את הקפיצות האלה ואת הזכיות האלה, אבל היה מגע. אבא סואן, ידיים על המותניים. סואן רץ, ופרס עודף את הכדור. אבא סואן מחמיץ הזדמנות לעלות את בני סכנין ליתרון מוקדם, כדור קרן לבני סכנין. ביתי חולה, לחרמון יש צהובים, בואו נהיה עם הביתה הזאת של מסעודי, והכדור הזה הולך פנימה, השער הוא של פאפי קימוטו. 10 דקות מהפתיחה, הבחור שכבש בדקה האחרונה של המשחק הקודם מול מכבי פתח תקווה, כובש 10 דקות מהפתיחה, ומכבי נתניה עולה ליתרון של 1-0 כאן מול בני סכנין. פאפי קימוטו, זוהי ההגבהה של הכדור, וקימוטו התכוון לא התכוון, בעקב או תוך כדי סיבוב ליד כל אירופה הוא לא... יניב אברג'יל יחד עם טלקר, יניב אברג'יל שוב מועד, אבל איך אומרים, לא כל יום פורים, מוטי. יניב אברג'יל יחד עם אופר טלקר. יש כאן הכשלה, יש כאן הכשלה. פתאום הגביעה, חודדה מגיע, חודדה נוגח, הכדור הזה נעדף אחורנית, ואברג'יל סוחט עצירה גדולה מאבי פרץ. מחכה לכדור הזה, או קוצ'ה מחכה לכדור הזה. עכשיו באה הגבהה, ועכשיו אברהים עבד רזק לא מגיע אל הכדור הזה, שוטי נגר כן מגיע אל הכדור הזה, ומאיר לוי שורק לכדור עונשין מ-11 מטרים על נגיעת יד של שוטי נגר בתוך רחבת 16 מטרים. הפיקימוטו כבש אחד, ועכשיו לא כובש את השני, לא כובש את השני. איך מחמיץ כזה דבר? אני לא מבין, אני לא מאמין, זה לא יכול להיות. זה 1 באפריל, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. הבסואן עם הכדור הזה, פרץ יוצא, והכדור הזה חודר פנימה, והבסואן משווה את התוצאה ל-1-1. איזו טעות של אבי פרץ, איזו טעות של כל ההגנה של מכבי נתניה. אבא סואן כובש מה שהוא לא עשה מ-11 מטרים, הוא עשה מ-35 מטרים, ומה שהצליח לעשות אבי פרץ מולו בדקה השנייה להדוף את הכדור שלו, אבא סואן כאן עם הכדור הקשתי הזה, אבי פרץ נכנע, מכבי נתניה נכנעה. אני לא טועה פעמיים גם. קימוטו! מאיר כהן עודף לקרן. בינתיים קימוטו עכשיו בתוך הרחבה, הכדור נעדף לאוקוצ'ה שבועה, מאיר כהן עודף מצוין, כדור קשה, מאיר כהן נמצא שם כדי להדוף. אמרו, רגע, בוא נראה עכשיו, גם הוא מנסה להרים, ועכשיו הנגיחה תופסת את אבי פרץ מוכן, והכדור הזה יוצא לקרן. אחמד קסום נגח, פרץ עדף. בליטי יצאת החוצה. ויש כדור קרן עכשיו כאן לבני סכנין, והנגיחה לקורה. ההזדמנות הגדולה של בני סכנין כדי להשיג 3 דקות תוספת זמן מהראש של גבע ברקאי. הכדור הזה הלך לקורה.